יצירה וניתוח של מעגלים בטאבלטים עם טינה קלאוד. בסרטון הדרכה זה נדגים כיצד לייצר ולנתח מעגל באייפד עם טינה קלאוד. התהליך דומה מאוד בטאבלטים מבוססי אנדרואיד. היכנס לטינה קלאוד. מופיע אזור העריכה שבתוכו ניצור מעגל חדש. הקש על סמל מחולל המתח Voltage Generator בסרגל הכלים של הרכיבים, ואז בכל מקום שתרצה במרחב אזור העריכה. כשאתה נוגע במסך בסמל הסכמטי של הגנרטור, גע בו בקצה האצבע. ניתן להשתמש גם בעת סטילס. בהמשך המדריך נתאר את פעולות העריכה באצבע, אך עריכה עם עת דומה מאוד ואף מומלצת. מקם את הסמל במרחב העבודה על ידי גרירתו עם האצבע על המסך. הרכיב ימוקם באופן אוטומטי לאחר שתרים את האצבע תוך פחות משנייה. ניתן גם למקם תוויות רכיבים בנפרד על ידי הקשה וגרירה. לאחר מכן, הצב שני נגדים, resistors, באופן אופקי, אחד ליד השני. כעת, הצב את שני הקבלים, capacitors. יש לסובב את הקבל השני ב-90 מעלות. ראשית, הצב את הקבל על סביבת העבודה, ואז הקש עליו וסובב על ידי הקשה על הלחצנים. סובב שמאלה או סובב ימינה. ניתן גם לסובב חלקים עוד לפני שמניחים אותם באמצעות הלחצנים. סובב שמאלה או סובב ימינה. עד כה, הרכיבים הוכנסו באמצעות ערכי ברירת המחדל שלהם. הקש פעמיים על מחולל המתחים, ותיבת הזנת הערכים תופיע. הזן את ערך הרכיב, 2.5 וולט, הנדרש במקרה זה. והקש על אישור, אוקיי. חזור על תהליך זה עבור כל הרכיבים במידת הצורך. באפשרותך גם לפתוח את תיבת הזנת הערכים של רכיבים נבחרים על ידי הקשה על סמל עורך הערכים בסרגל הכלים. כעת הוסף את המגבר שרת, Operational Amplifier, למעגל. הקש על הכרטיסייה, Spice Macros, בסרגל הכלים רכיב. סרגל הכלים של Spice Macros יופיע. הקש על הכרטיסייה Operational Amplifiers, מגברי שרת. תופיע רשימת מגברי השרת הזמינים של יצרנים שונים. בחרו ב-Texas Instruments. כעת תוכל לבחור את המגבר הנדרש מתוך הרשימה, או להזין את מספר החלק בשדה החיפוש השמאלי העליון של תיבת הדו-שיח. על פי הערך שתזינו בחיפוש, יופיעו מספר הרכיבים, לעתים מספר רכיבים, ולעתים אחד שמתאים לתיאור. הזן OPA 364. ואז הקש על רכיב מגבר, OPA 364. הקש על אישור, אוקיי. ואז הקש על אזור ריק על המסך. הרכיב הנבחר יופיע ליד האצבע שלך, ותוכל לגרור אותו לכל מקום על ידי הזזת האצבע על המסך. העבירו אותו למיקום הנכון כדי שתוכלו לחבר אותו בקלות עם נגד R2. באייפד אתה יכול להשתמש בצביטה כדי להתקרב ולהתרחק, כמו שאתה צובט כדי להגדיל את התמונות שלך בטלפון או בטאבלט. כעת, כדי שיהיה לך יותר מקום לעריכה, הגדל את תצוגת הסרטוט החשמלי שלך על ידי הזזת שתי אצבעות זו לזו. אתה עדיין צריך להוסיף עוד כמה רכיבים. חזור לסרגל הכלים של הרכיב הבסיסי. והוסף ספק כוח, Power Supply, ואדמה, Ground, למעגל. עכשיו אתה יכול לחבר את המעגל. שים לב שלטינה קלאוד יש כלי חיווט מתקדם שמכניס אוטומטית את הרכיבים לחוט, שמבצע חיבור אוטומטי של הרכיבים לתוך המעגל. תכונה זו מקלה מאוד על העבודה וייחודית לתוכנת טינה. ניתן גם להעביר רכיבים לאורך החוטים או לשנות את החוטים עצמם באמצעות יכולת קו הגומי של הכלי. לבסוף, בואו נוסיף רכיב מידע, פלט, פין מתח, וולטג' פין, למעגל רכיב שיבצע מדידת המתח מסרגל הכלים של Meters Component, רכיבי מדידה. עכשיו, המעגל שלך מוכן לבדיקה. שמור אותו בשם Filter 1.
שלב זה חשוב במיוחד. מעגל זה יישמר בתיקיית המעגלים שלי בשרת שמתחת לחשבונך. כעת, הקש על Analysis בתפריט ניתוח. בחר ניתוח AC Analysis, ואחר כך לחץ על AC Transfer Characteristic. תיבת הדו-שיח AC Transfer Characteristic מופיעה. הגדר את טווח התדרים Frequency Range, ואז הקש על כפתור הפעלה Run Button. ייווצרו מספר דיאגרמות, כולל משרת, שלב, עיכוב קבוצתי ודיאגרמות בוד. סגור את חלון התרשים. המעגל שלך כבר שמור בתיקיית המעגלים שלי, אבל אתה יכול גם לשמור אותו בדרופבוקס או בגוגל דרייב באמצעות הפקודה Export של תפריט פייל. תהנו משימוש בטינהקלאוד. להזמנות רישיון ותמיכה טכנית התקשרו 03-649-1202 www.tinacloud.com